שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לדבר על הקשר בין מימד לדרגה של מטריצה, והפעם דרגה של מכפלת מטריצות. בואו נתחיל. תחילה תזכורת, בואו נראה מה התיאוריה שאנחנו צריכים להיזכר הפעם. אנחנו מקשרים למטריצות, לכן זו תיאוריה קצת רחוקה. בואו נראה מה אנחנו צריכים. יש לנו מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. מימד מרחב השורות של A שווה לדרגה של A, זה דווקא משהו שראינו לא מזמן. כלומר, דים רו A שווה ל-r A. מימד מרחב השורות של A שווה למימד מרחב העמודות של A. גם את זה ראינו לא מזמן, לא הוכחנו, זוכרים? איך כותבים את זה בצורה אחרת? דים רו A שווה לדים כל A, או במילים אחרות, הדרגה של A שווה לדרגה של -A t של המשוחלפת. והנה משהו קצת יותר רחוק. A כפול B שווה ל-C. יש לנו עכשיו שלוש מטריצות, כפלנו וקיבלנו את התוצאה C. אם נסמן ב-BJ וב-CJ את עמודות BC בהתאמה, אז A כפול העמודה BJ נותן לי את העמודה CJ בתוצאה. אם תסתכלו קצת בסרטונים אחרים, תשימו לב מה המשמעות של מה שכתוב כאן. לוקחים את המטריצה A, כופלים בעמודה bj, אז עמודה bj לוקחת צירוף לינארי של עמודות a. ומה אנחנו מקבלים בתמורה? את העמודה cj. cj היא צירוף לינארי של עמודות a. מהו הצירוף הלינארי? לפי מה שהם מקבלים מעמודה bj. אותו דבר אפשר לעשות עם השורות. שוב, יש לי את המכפלה, A כפול B שווה ל-C. הפעם אני אסמן ב-A גל J ו-C גל J את השורות של A ו-C בהתאמה. אז הפעם, השורה ה-J של A כפול המטריצה B נותן לי את השורה ה-J של המטריצה C. במילים אחרות, השורה J של C היא צירוף לינארי של שורות B. מהו הצירוף הליניארי הזה? נכון, לפי מה שאנחנו מקבלים מהשורה A, J. אם אתם רוצים להיזכר בזה, תסתכלו בכפל המהיר של מטריצות, ושם תוכלו לראות את הצירופים הליניאריים, איך הם קורים. עכשיו אני תוהה, מה אני מסיקה משני הדברים האלה לגבי המטריצה C, כלומר לגבי A כפול B? אז בואו נראה. דבר ראשון, כל C, שהוא בעצם כל AB, כי C זה AB, מוכל בכל A. שוב, שימו לב, העמודה CJ היא צירוף לינארי של עמודות A, ולכן מרחב העמודות של C מוכל במרחב העמודות של A. וניחשתם נכון, אותו דבר עומד לקרות עם השורות. רו C, מרחב השורות של C, שהוא בעצם מרחב השורות של AB, כי C זה AB, מוכל במרחב השורות של b. למה? כי כל שורה cj היא צירוף לינארי של שורות b. לכן מרחב השורות של c מוכל במרחב השורות של b. עם כל האינפורמציה הזו, אנחנו ניגש לנסח משפט שמדבר על דרגה של המכפלה a כפול b. אם אנחנו מדברים על דרגות, למה חיכינו עד עכשיו? כי בשביל להוכיח משפטים על דרגות, אנחנו זקוקים לבסיס ומימד. ואת זה קיבלנו רק עכשיו. עכשיו בואו נראה מהו המשפט ומה ההוכחה שלו. אז הנה המשפט, A ו-B מטריצות כך שהמכפלה A כפול B מוגדרת. לא משנה מה סדר המטריצות, העיקר שתצליחו לכפול את A כפול B. אז, הדרגה של A כפול B קטנה או שווה. מהמינימום בין הדרגה של A לדרגה של B. כשכופלים מטריצות, הדרגה של התוצאה יכולה רק לקטון, או להישאר אותו דבר כמו הקטנה מבין השניים. לא ניתן לכפול במטריצה ולהעלות את הדרגות, להגדיל אותן. בואו נראה את ההוכחה של המשפט. לפי התזכורת אמרנו שכל AB, מרחב העמודות של AB, מוכל במרחב העמודות של A. כי כל עמודה של AB, זוכרים? קראנו לזה C, היא צירוף לינארי של עמודות A. רגע, מה נובע מזה? נובע שהמימד של מרחב העמודות של AB קטן או שווה ממימד מרחב העמודות של A. מימד של תת-מרחב קטן או שווה ממימד המרחב. עכשיו נעבור למונחים של דרגות. הדרגה של ABT, כי כל AB זה הדרגה של ABT, קטנה או שווה מהדרגה של AT. מרחב העמודות זה דרגה של המשוכלפת. רגע, אבל מימד, דרגה של משוכלפת שווה לדרגה של המקורית, לכן אפשר פשוט למחוק את, את ה-T. הדרגה של AB קטנה או שווה מהדרגה של A, והנה קיבלנו שהדרגה של AB קטנה או שווה מהדרגה של A. עכשיו נעבור לשורות. ראינו בתזכורת שמרחב העמוד, השורות של A,B מוכל במרחב השורות של B, כי כל שורה של A,B, זוכרים, של C, היא צירוף לינארי של שורות B, ולכן במונחים של דרגות כתוב פה שהדרגה של A,B קטנה או שווה מהדרגה של B. הדרגה של A,B קטנה או שווה מהדרגה של B. אז קיבלנו שהדרגה של A,B קטנה מהדרגה של A וגם מהדרגה של B, ולכן אין ברירה, הדרגה של A,B חייבת להיות קטנה או שווה לדרגה של A ולדרגה של B, לכן למינימום מבין שני המספרים שרשומים שם. זהו, זאת ההוכחה של המשפט. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. נתונה המטריצה? מוזר. הדוגמנית, נכון, כל דבר מתחילים איתה. מה אני רוצה לדעת? אני תוהה, האם קיימת מטריצה B מסדר 3 על 4, כך שהדרגה של A,B תהיה שווה ל-3. למה B צריכה להיות 3 על 4? A היא 3 על 3. אם אני רוצה לכפול, אני צריכה שהמכפלה תהיה מוגדרת. לכן B צריכה להיות 3 על משהו, לא משנה מה. מה אני בחרתי? על ארבע. מה אתם חושבים? בואו נבחן את זה. אנחנו יודעים שהדרגה של A שווה לשתיים. את זה כבר ראינו בשיעור קודם. הדרגה היא שתיים, מימד מרחב השורות של A זה שתיים. אז את זה אנחנו כבר יודעים. לפי המשפט שראינו עכשיו, אם אני לוקחת מטריצה B, שהכפל עם A מוגדר, כלומר 3 על K, לא משנה מה זה K, מה אני יודעת שמתקיים לפי המשפט שלנו? שהדרגה של A,B קטנה או שווה מהמינימום בין R,A ל-R,B, אבל זאת המטריצה A, ואנחנו כבר יודעים שהדרגה היא 2, ולכן הדרגה של A,B קטנה או שווה מהמינימום בין 2 ל-R,B. אז אני לא יודעת למה שווה R,B, אבל יש לי כאן 2. לכן יותר משתיים לא נוכל לקבל. ולכן לא ניתן למצוא מטריצה מסדר שלוש על משהו, לא משנה כמה גדול יהיה כתוב המספר פה, ארבע, חמש, שמונה עשרה, לא חשוב. לא נוכל לקבל שהדרגה של A,B תצא שלוש, כי כבר אחת המטריצות מדרגה שתיים, ולהעלות למעלה את הדרגות לא ניתן בשום אופן. זה מה שהמשפט שלנו אמר. בואו נראה עוד דוגמה. ראינו ש-RAB כאמור קטן או שווה מהמינימום בין RA ל-RB. רגע, אז אם אני עושה RBA, זה קטן או שווה מהמינימום בין RB ל-RA. <laughs> זה אותו דבר, לא משנה באיזה סדר אני כותבת כאן את המספרים. האם נובע ש-RAB שווה ל-RBA? זה קטן או שווה מהמינימום, גם זה קטן או שווה מהמינימום. אולי זה בגלל שהן שוות, הדרגות שוות, ולכן ברור שגם זה קטן וגם זה קטן. טוב, אז התשובה היא שזה לא קורה, והנה דוגמה פשוטה. אני לוקחת את A להיות 1, 1, 1, 1, ואת B להיות 1, 1, מינוס 1, מינוס 1. בואו נראה. הדרגה של A וגם הדרגה של B, שתיהן מדרגה 1. לא צריך לדרג בשביל זה, אנחנו כבר רואים ששתי השורות זהות, פרופורציונליות, אחת תתאפס, תישאר לי אחת, וגם פה שורות פרופורציונליות, אחת תתאפס ואחת תישאר. שתי הדרגות, 1. בואו נראה, מה זה A כפול B? תכפלו, תקבלו 0. לכן, הדרגה של A,B שווה ל-0. במקרה הזה קיבלנו שהדרגה של A,B קטנה ממש מהמינימום בין R,A ל rb כי המינימום בין 1 ל-1 זה 1, והדרגה של A,B היא 0, קטן ממש מהמינימום. אבל, אם אני אסתכל על BA, אני אכפול 1, 1, מינוס 1, מינוס 1, עם 1, 1, 1, 1, הפעם אני אקבל 2, 2, מינוס 2, מינוס 2. הדרגה של המטריצה BA היא כמובן 1. מה קיבלנו הפעם? קיבלנו ש-RBA שווה למינימום של A, RB, כלומר ל-1. אז הנה AB שווה ל-0, מדרגה 0, והנה BA מדרגה 1, והן לא שוות. הדרגות לא שוות. הנה עוד דוגמה, A מטריצה מסדר n אנחנו רוצים להראות שהדרגה של A בריבוע קטנה או שווה מהדרגה של A. טוב, זה כמובן פשוט, הרגע ראינו את זה. לפי המשפט שלנו, הדרגה של A בריבוע, שזה בעצם הדרגה של A כפול A, זה ה-A שלי וזה ה-B שלי. קטן או שווה ש... מהמינימום בין הדרגה של A לדרגה של A, וכמובן שהמינימום בין R A ל-R A זה כמובן R A. אז קיבלנו ש-R A בריבוע, קטן או שווה מ-R של A. בב״ת אומרים, רגע, בואו נמצא דוגמה שהדרגה שווה, יש פה קטן או שווה. זה אומר, או שזה קטן או שזה שווה. אולי זה אף פעם לא שווה, אולי זה אף פעם לא קטן. איך נדע? בואו ננסה למצוא דוגמאות. בסעיף הזה אנחנו רוצים למצוא מטריצה שהדרגה של A בריבוע תהיה שווה ממש לדרגה של A. והנה דוגמה כזו. קחו את A להיות 1, 1, 1, 1, כבר ראינו אותה קודם. בואו נחשב את A בריבוע. A בריבוע, עמודה ראשונה ועוד שנייה, עמודה ראשונה ועוד שנייה, מקבלים 2, 2, 2, 2. והנה... הצירוף הלינארי של העמודות. לוקחים את A, כופלים בעמודה 1-1, מקבלים עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה. צירוף לינארי של העמודות. אז מה קיבלתי? ש-Ra בריבוע שווה ל-Ra שווה ל-1. גם זאת מטריצה מדרגה 1 וגם זאת מטריצה מדרגה 1. עכשיו מבקשים ממני למצוא דוגמה למטריצה A כך שהדרגה תהיה ממש קטנה, של A בריבוע תהיה קטנה ממש מהדרגה של A. אהה, אם נצליח למצוא, אז באמת rA בריבוע קטן או שווה ל-rA, ואפשר לקבל גם את זה וגם את זה. במילים אחרות, לא נוכל לשפר את החסם הזה. טוב, בואו נראה. הנה המטריצה שלנו. ניקח את 0, 0, 1, 0. זו מטריצה מדרגה 1. נחשב את a בריבוע. 0010 כפול 0010, פירושו. רוצים מפה את השורה השנייה, 0 ראשונה ועוד 1 שנייה, עמודת אפסים. נדמה לי אמרתי שורות, עמודות. עמודה ראשונה לא לוקחים, עמודה שנייה פעם אחת. מקבלים 0, 0, את העמודה השנייה. ומה כתוב כאן? עמודת אפסים, 0 ראשונה, 0 שנייה. עוד עמודת אפסים. מה קיבלנו? ש-a בריבוע שווה ל-0. אהה. אז הפעם r של a בריבוע 0, r של a זה 1, והנה הצלחנו למצוא a שהדרגה של a בריבוע קטנה ממש מהדרגה של a, ולכן אי אפשר לשפר את החסם. יש מטריצות כאלה ויש מטריצות כאלה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה משפט נוסף שמקשר מימדים לדרגות. תודה רבה לכם.